שלום לכם, צהריים טובים, המהדורה הצעירה של החדשות כאן, בערוץ זום. אנחנו מתחילים. זהב ישראלי באומן. הגולשת בת ה-18 שהשחייה שלה נשמרה בסוד עד חזרתה ארצה. סיור בממלכת השלג עם הישראלי שגר במלון הקרח בלפלנד. התפרצות הר הגעש בלפלמה פסקה סוף סוף. התושבים חוזרים לאי כדי לראות את ממדי הנזק. ומעריצי הארי פוטר במצרים מגלים איזה בית בחרה להם מצנפת המיון. אנחנו פותחים עם עדכוני קורונה, ואם חשבתם שהזום מאחוריכם, אז לא. המתווה החדש לפיו לימודים בבית הספר יתקיימו ביישובים אדומים וכתומים, רק בכיתות שבהן שיעור התלמידים המחוסנים יעמוד על 70% ומעלה, גרם לכך שמהיום עשרות אלפי תלמידים נאלצים ללמוד מרחוק. כרגע רק מעלה אדומים והאזורים בראשון לציון מוגדרים כאדומים, אבל ביום רביעי צפויה להתעדכן מפת הרמזור החינוכית, כך שיישובים רבים צפויים להפוך גם כן לאדומים. אחת הבעיות עם המתווה הזה היא שאומנם בהרבה כיתות ז' ומעלה יש 70% מחוסנים, אבל בכיתות הנמוכות יותר, מספרי המחוסנים עדיין נמוכים, גם בגלל שהאישור לחסן ילדים מתחת לגיל 12 התקבל רק לפני כחודש. ואם היינו צריכים עוד הוכחה כמה חשוב לתלמידים להמשיך לפגוש זה את זה ולא להתנוון בלימודים בזום, תראו את המורה מבית הספר שבארצות הברית, שהבטיחה לתלמידים שלה שאם היא תצליח לקלוע לסל מחצי מגרש, היא קונה לכולם שוקו. כמו שאתם רואים, זה הצליח. מיסס פיטרס פטריק לא רק קלה לסל מחצי מגרש בחצר, אלא גם קיימה את ההבטחות שלה וקנתה לכל התלמידים שוקו חם. גם לה מגיע איזה פרס על הקליעה המרשימה הזאת. It really hit me like, oh, this thing has gone pretty viral. So I think we can all use a little bit of joy and laughter these days. So we are glad we can do that for everyone. ענף השייט ממשיך לייצר אלופים ואלופות, אבל על הזכייה של גל צוקרמן, הגולשת בת ה-18 באליפות העולם לנוער, אי אפשר היה לדווח בזמן אמת. היא זכתה בזהב באומן, מדינה שאין לה יחסים דיפלומטיים רשמיים עם ישראל, ומאיגוד השייט ביקשו מהתקשורת לדווח על ההישג רק לאחר שכבר עלתה על המטוס. בן מיטלמן כתבנו פגש אותה. גל צוקרמן בת ה-18 למדה מהר מאוד. בשנה שעברה רק עלתה לראשונה בחייה על גלשן הקייט פויל, וכבר הוכתרה לאלופת העולם עד גיל 20. תארי לי את התחושה שאת באוויר. גלשן הזה ייכנס לראשונה למשחקים האולימפיים בפריז 2024, חלק ממתיחת פנים של איגוד השייט העולמי שעבר לדגמים אטרקטיביים יותר, אקסטרימיים, שמצטלמים נהדר בטלוויזיה. אני גל צוקרמן, גדלתי בקיבוץ שדות ים, שני הורים שלי שייטים בעצם, אז מתמיד הייתי בים. אמא של גל, שני קדמי, התחרתה בשתי אולימפיאדות ונגעה במדליה כשסיימה במקום הרביעי בסידני 2000 ממנת פאבריקנט. אביה של גל, אלי צוקרמן, גם הוא שייט אולימפי, והיום המנהל המקצועי באיגוד השייט. אז האבא מקום 14 באולימפיאדה, האמא מקום רביעי, אולי הבת תעלה על הפודיום. כל עוד שהיא מבסוטה ומחייכת ועוסקת בים ובספורט, אני מבסוט. כן. החיבור לים כנראה זה זורם לה במה שנקרא בדם. ההישג של גל באליפות העולם באומן מדהים, לא רק שזכתה במדליית זהב, אלא ניצחה בכל אחד מ-18 השיוטים. הישג נדיר מאוד בענף. מה את האיש שאת הכי אוהבת? אני הכי אוהבת ים פתוח ורוח חלשה, כרגע. הגעה לאומן לא הייתה פשוטה. גל מספרת על קבלת פנים חמה, אבל ניכר גם שהזכייה של הגולשת מישראל יצרה כאב ראש למארגנים. The Stiff Bridge Trophy is Gal Zuckerman from Israel. בטקס המדליות קרה דבר מוזר. סגנית אלופת העולם הסגנית שלך עלתה עם הדגל, מדליסטית הארד עלתה עם הדגל, ורק את היית בלי דגל. מה קרה שם? לפני הטקס אמרו לי שאני לא יכול לעלות עם הדגל. מאיזה סיבה? גם התקווה לא הושמעה באומן, כמו כל ההמנונים של הזוכים והזוכות. כנראה שכולם נאלצו לשלם על כך שיש אלופה מישראל.
אני עושה ספורט אקסטרים, שאנחנו חייבים לגלוש עם קסדות. אתה לא רק חייב להיות בתחרויות מרוכז כדי לנצח, אתה חייב להיות מרוכז כדי לא להיפצע ולא שלא תארס לך עכשיו איזה חצי שנה או יותר. אנחנו כאילו מרחפים. באמת, מדהים. הזכייה המרשימה בזהב הייתה באליפות לנוער, אבל מכיוון שמדובר בדגם חדש, גל מכוונת לטופ העולמי, גם בבוגרות. האמת, הגעתי והיו שם התנאים שלי, התנאים שאני אוהבת. מדלת זהב, זאת המטרה. גם בפריז 24. כן. איזה אלופה. ההתפרצות של אר הגש באי לפלמה שבאים הקנרים ריתקו מיליוני צופים בכל העולם במשך כשלושה חודשים. אתמול הכריזו שם שההתפרצות פסקה, ואלפי התושבים חוזרים לבתיהם ועומדים את הנזק. טל סגי עם הדיווח. במשך 98 ימים הייתה ההתפרצות הגעשית הזו חלק בלתי נפרד מחייהם של תושבי לפלמה שבאים הקנרים. עד שאתמול אישרו המדענים, נותר לנשום לרווחה. Lo que quiero hoy decir se dice con muy pocas palabras, con cuatro palabras. La erupción ha terminado. הר הגעש קומברה וייחה, פסגה עתיקה, היה שקט במשך 50 שנה, אבל אז, ב-19 בספטמבר, החלה ההתפרצות. לבה בטמפרטורה של 1200 מעלות החלה זורמת כמעט ללא הפסקה במורדות ההר, מחלה לא פחות מ-3,000 מבנים. נזק עצום נגרם לשטחי חקלאות, לבעלי חיים, למפעלים מקומיים. אפר וולקני כיסה שטחים נרחבים עוד יותר, אפילו נמל התעופה המקומי הושבת. יותר מ-7,000 איש נאלצו לעזוב את ביתם. The police came, we had to go, we had to go, we had to go, and we left everything, we put the suitcases and we left our house. בשלב מסוים הגיע הלבה אל החוף. הפער בטמפרטורה בין מי האוקיינוס ללבה הרותחת הביא לפליטת גזים רעילים. לפני כשבועיים פסקה ההתפרצות וסימנים ראשונים של אופטימיות נראו באופק. La nueva vida pues empieza ahora después de la Navidad y ya que el volcán esperemos que no vuelva otra vez a erupcionar sino que se quede dormido. יחידות החירום של הצבא הספרדי נשלחו לבתי התושבים כדי למדוד האם נותרו גזים רעילים ולאשר לדיירים לשוב לביתם. ועם זאת ברור לכולם שלא די בכך. הסיוע שידרש לאי חייב להיות מקיף כדי להשיב את החיים של 80,000 תושביו לקדמותם. Bueno, mire, el trabajo es arduo, como ustedes mismos ya lo deben saber, hay que empezar de cero, hacer carreteras, farmacias, colegios, hay que pues proveerle a toda esa gente que perdió su casa. התמונות המרהיבות והכואבות מהאי לפלמה נצרבו בכל סרטוני הסיכום של שנת 2021. הנחמה היחידה היא שבאירוע כולו לא נרשם ולא מקרה מוות אחד. מלפלמה נעבור עכשיו לשכנים שלנו במצרים. שם מעריצי הארי פוטר חגגו 20 שנה לצאת הסרט הראשון בסדרה. היו שם כמובן הרבה נפנופי שרביטים, שתייה של ברצפת, משקי הקוסמים, וגם מצנפת המיון שהכריזה לאיזה בית ילך כל אחד מהמעריצים. אחד מהחוגגים נשאל איך השפיעו הסרטים על חייו, וזה מה שענה. Everything. Escapism, يعني لما ببقى عايز اهرب من الواقع كده دايما بتفرج على الريوتش وبحس ان انا سيف. אם חשבתם שלכם היה קר השבוע, תקשיבו לזה. הצלם אסף קליגר עובד ומתגורר במלון קרח בלפלנד. שם, תמורת $300, תוכלו לישון באיגלו מעוצב בטמפרטורה של מינוס 7 מעלות בתוך שק שינה. בין הזוהר הצפוני, מזחלות כלבים וחתונה בשלג, אסף לוקח אותנו לסיור כפו במיוחד. ברוכים הבאים לקירונה, לפלד השוודי. וואי, אתם יכולים לראות שקיעה, אולי זה בעצם זריחה, פה הכל מתמזג ביחד. עכשיו אני בדרך למלון, אני ביי ביי למטוס, נחמד שהביא אותנו ללפלנד. לפלנד השוודית השבוע. הצלם אסף קליגר שגר כאן מתכונן לעוד שבוע עבודה. אני הולך לפגוש אולי את נילס הולגרסון. אחרי המטוס מגיעות המזחלות שרתומות לכלבי ההסקי, היעד של אסף, מלון הקרח הגדול.
ברוכים הבאים למלון הקרח בלפלן השוודי. אייס הוטל סווידן היה הראשון במדינה. יש עוד מתחרים, אבל הוא כבר מפעל משומן. בכל נובמבר הוא נבנה מחדש. המלון שנבנה בפעם ה-32 על ידי אומנים שמגיעים מכל העולם כדי לעצב כל שנה חדרים שונים ומיוחדים בקונספטים שונים. נפתח בדצמבר, מתמוסס לקראת אפריל, ובארבעת החודשים הללו הוא פתוח בפורמט של איגלו ענק, עם בר, עם מסעדה, עם סאונה, ועיצוב משתנה שמושך הרבה מאוד פוסטים ברשת. הבנתי שאת גם עובדת פה במלון, ואת גם בונה את המלון. אנחנו צוות גדולה, אנחנו, אני חושבת, 25 בצוות הבנייה, ואז יש צוות האומנים. הקטע בחדרים שאין חימום. יש פרווה, תסתדרו. שקי שינה מותאמים, הרבה גורטקס, כשהמטרה לצלוח לפחות לילה אחד במינוס 7 מעלות הבסיסי. יש לך צמר? כן, יש לי. רק זה? יש לי גם גאטקס. זה טוב. מסביבי אומנות מדהימה. האמת שאפילו לא בא לי לישון, בא לי לראות את האומנות הזאת. חוויה. A year ago when COVID struck, we were going to get married in the Caribbean, but because of the travel restrictions, we decided to look at a different option. And Louise has bought a surprise trip to me to go to the Ice Hotel. It's always been on my bucket list. כן, special location, מביא איתו special occasion. Will you, Amber, take this woman, Louise Elizabeth Carter, to be your wife? הזוג הבריטי החביב דחה בשנה שלמה את החלפת הנדרים. ואיפה נתפרע כשהקורונה תרגע לרגע עם סיפורים על קר בחוץ וחם בפנים, עם ליל כלולות לוהט באוהל הטיפי שליד המלון. If you're thinking about it, do it. It's awesome. Just know it's cold. Yes. Be prepared for that. בהתאם להשקעה זה עולה לא מעט. בקיץ, $300 ללילה לחדר מקורר, ובחורף הסוויטה דלקס יכולה גם להגיע ל-3,000. קירונה הייתה השבוע שקטה כמו תמיד, כמעט בלי שעות אור ועם הרבה אורות צפון בלילה הנצחי. כמו בשנה שעברה, זה חג מולד קצת שונה, ועם ציפייה שהתיירים יחזרו ויכניסו כסף, שיאפשר למקום היפה הזה להמשיך ולזרוח. מדהים. נשאר בטמפרטורות נמוכות, מה שתראו עכשיו הוא ממש מקפיא. בפראג, בירת צ'כיה, קפצו אתמול מאות שחיינים אמיצים למים הקפואים של הנהר החוצה את העיר. השחיינים שהגיעו משמונה מדינות השתתפו בשלושה מקצים שונים. הטמפרטורה בחוץ הייתה, שימו לב, 6 מעלות מתחת לאפס, וטמפרטורת המים הייתה 3 מעלות בלבד. השחיינית הזוכה חצתה את קו הסיום בזמן של 9 דקות ו-11 שניות. Letos to bylo opravdu hrozně studené, zvlášť jako se neohřejem ani venku, takže se těším do vnitřku, kde oblehnu nějaké topení a budu se tam rozmrzat. ומה מזג האוויר אצלנו? גם פה קר, אבל הרבה פחות. אנחנו ממשיכים ברצף ימים של הפוגה בגשמים והתבהרות. הטמפרטורות יעלו מעט, אבל עדיין קריר. מחר מזג אוויר מעונן, וביום רביעי תחול התקררות קלה ואפשרות לגשם קל בשעות הערב במישור החוף, כך גם בחמישי, לקראת סוף השבוע, גשום. עד כאן המהדורה הצעירה של החדשות, שידור חוזר של התוכנית הערב ב7:15 בערוץ זום. אנחנו נחזור ונפגוש אתכם כאן מחר ב2:15, עד אז ניפרד עם מוסקבה שברוסיה, שם מתכוננים לחגיגות השנה החדשה, שנת 2022, שהן מתחברות לאירועי חג המולד. המשך יום נעים. ולהתראות.